החזירים בני חזירות מירושלים, ימח שמם ושם זכרם, ממשיכים לענות אותי ועושים לי דברים פוגעניים באופן מיוחד. בתוך המוח, שנייה אחרי שנייה, דקה אחרי דקה, החזירים בני חזירות האלה, בזמן שאני יושב פה, ומעיינים אותי, לא נותנים לי לישון, עושים לי גם קרינה פוגענית על הפרצוף, דקירות קרבות באיברי הגוף. שאני בבית של אמא שלי, החזירים בני חזירות האלה, ימח שמם ושם זכרם, וכמו שאמרתי, הם עושים לאנשים ניתוחי מוח על מנת שהם יענו אותם להנעתם 24 שעות 7 ימים בשבוע לצמיתות, החזירים בני חזירות האלה, ואם ה-19 עוד הם ימשיכו, אני יוציא עוד שיחה, יוצאת לאיזה מקום. ימח שמם, הם עושים לי גם דקירות בגב, בצד ימין למעלה כל הזמן, ובשאר עברי הגוף, וקרינה מגילה כזאת על הפנים, עם מחשמם, חזירים מטונפים, עם מחשמם ושם זכרם. בהמשך לכל מה שסיפרתי על הניתוח מוח שהם עשו לחיות אדם, הם שפלים האלה, רשעים מרושעים ואכזריים, עם מחשמם, תינופות, אכזריים שהם כדוגמתם בעולם כולו, חיות אדם האלה, עם משגיאות כתיב.